המגזין שלנו, הרב אלי סדן, ראש המכינה הקדם צבאית באלי, זכה ביום העצמאות בפרס ישראל על מפעל חייו. המכינות הקדם צבאיות ששינו ללא הכר את פניה של רחבת המסדרים בבית הספר לקצינים וגם את סגל הפיקוד בצהל. בריאיון מיוחד לעמיחי שטיין הוא מספר מה הניע אותו להקים את המכינות ומנסה להרגיע את מי שחושש מהשתלטות הכיפות הסרוגות. סיום קורס צינים בוועד אחת, המקום שמוציא מתחת ידיו את סדירת הפיקוד העתידית של צהל. אולי זה לא נראה לעין, אך מתחת לכל הקומטות הצבעוניות האלה מבצבצות לא מעט כיפות. ליתר דיוק, כמעט 40% מהמסיימים כדתיים, הרבה מעבר לשיעורם באוכלוסייה. אבל מה שנראה היום ברור לכולם לא תמיד היה כך. לצערי הרב, יש אחוז יותר מדי גבוה במדינת ישראל של אנשים שחושבים שהתורה והמדינה זה לא הולך ביחד. יש כאלה שבוחרים בתורה, אז הם מקיפים את עצמם בחומה ולא לוקחים אחריות על המדינה. יש כאלה שלוקחים אחריות על המדינה, אבל הם לא מרגישים קשר לתורה. אני חושב שזה לא נכון, וזה לא נכון. המהפכה שחולל הרב אלי סדן אי שם בשנת 88 שינתה את פניה של ישראל. המכינה הקדם צבאית פורצת הדרך שהקים באלי יחד עם שותפו לדרך הרב איגה לוינשטיין ממשיכה עד היום להשפיע על הצינות הדתית, צהל והחברה הישראלית בכלל. בשנים הראשונות אני מודה שהיה פחד גדול מהשירות הצבאי. בחורים דתיים, בוגרי ישיבות תיכוניות שהלכו לצבא, התקשו לעמוד במבחן המנטלי והחברתי של בחור דתי מוקף חברה חילונית. מתברר שבין 70-80% מהאנשים הורידו את הכיפה. ולכן הקמנו סוג של ישיבה, אבל קראנו למכינה כי המטרה שלה אחרת. ישיבה מטרתה לגדל תלמידי חכמים, ואנחנו רצינו להקים בית מדרש שמטרתו להכין את האנשים לצאת לחיים ולקחת אחריות על החיים הכלליים של המדינה. הרבה רבנים כעסו עליי ואמרו, אתה מסכן את הנוער מבחינה רוחנית בזה שאתה שולח אותם לצבא. עניתי להם, אני לא רק מסכן את הרוחניות שלהם, אנחנו גם הם מסכנים את החיים שלהם בפשטות כשהם הולכים למקומות האלה. 28 שנים אחרי, העמידה המכינה באלי כ-2600 בוגרים. רבים מהם משרתים בתפקידים בכירים בצהל, מערכת הביטחון, בשב"כ ובמוסד. וכבר לא מדובר במכינה יחידה, אלא במפעל של ממש. כ-20 מכינות קדם צבאיות דתיות בכל חלקי הארץ. אני שמח על כל אדם שהוא ממם, שהוא ממפי, שהוא מחת, שהוא אוגדונר. לא צריך לעבוד רק כדי להיות רמטכ"ל. זה לא המטרה. המטרה היא לא להיות רמטכ"ל. המטרה היא לעשות טוב את מה שצריך. ואם צריך מ"פ טוב, אז אני שמח להיות מ"פ טוב. אם צריך להיות מג"ד טוב, אני שמח להיות מג"ד טוב. אנחנו לא שואפים להגיע לראש הפירמידה. אך בשנים האחרונות, כך מרגישים במכינה ובציבור הדתי בכלל, הם נמצאים על הכוונת מצד מי שחוששים כי דתיים עוד רגע משתלטים על הצבא. קולות הטוענים שחובשי הכיפה שמים בעדיפות עליונה את צבא השם ולא את צבא ההגנה לישראל. החיילים הדתיים מתגייסים בבקום כמו כולם. המחשב קובע לאן הם הולכים. הם מתקדמים בתפקידי הקצונה, על פי החלטות של הדרג הבכיר של צה"ל, שרובם אגב עדיין חילונים. על כל תפקיד יש הרבה מתמודדים, יש אשכול של מתמודדים. מי שבוחר בהם זה לא הדתיים, זה לא הרבנים, מי שבוחר בהם זה הקצינים הבכירים של צה"ל. אז איך אפשר לדבר שיש פה השתלטות וקונספירציה ותכנית? זה פשוט שקר וכזב, זה פרוטוקול זקני ציון, זה עלילת דם. כשאדם רואה בחור דתי מלא מוטיבציה, בדמיון שלו הוא לא יודע לחלק בינו לבין החיזבלונר או האיש דייש הזה. הוא דתי והוא דתי. המצווה היחידה שיש בהליכה לצהל נקראת ברמב״ם עזרת ישראל מיד צער הבא עליהם. כלומר, הצלת עם ישראל. זה בדיוק אחד לאחד ההגדרה שממשלת ישראל נתנה לצהל. צבא הגנה לישראל. זה שהוא מאמין שהוא מקיים בזה מצווה, והוא יודע שהשם עוזר לו, ויש לו הרבה מוטיבציה, זה דבר רע, זה רק דבר יותר טוב.
דוגמה קטנה לכך היא הסערה שעורר מח"ט חטיבת גבעתי עופר וינטר, אחד הסמלים של מבצע צוק איתן. כמה שורות במכתבו של וינטר בוגר המכינה, באחת מפקודות הקרב של המבצע לחדו את תשומת הלב הציבורית. אויב מנעץ, מחרף ומגדף שמך, משמעות הדבר, מי שפוגע בעם ישראל, פוגע בריבונו של עולם, זה בדיוק הכוונה רק לשם. עופר וינטר, הוא יוצא למלחמה עם אחריות פעם ראשונה של חטיבה שלמה של אלפי לוחמים מאחוריו, אז הוא הרגיש צורך להתבטא ככה. אני מתפלל להשם שיעזור לי להחזיר את כל החיילים הביתה בשלום. יש לי הפתעה בשבילך, רוב החילונים מאמינים באלוהים. ורוב החילונים, כשלפני שהם יוצאים לקרב, הם מרגישים יותר טוב שהם מתפללים לאלוהים שיעזור להם. אך זו לא המתקפה היחידה בתקופה האחרונה שמנסה להדוף הרב סדן. פיגוע הצתה שביצעו פעילי הימין הקיצוני בכפר דומה, שבו נשרפו למוות בני משפחת דוואפשה, הציף לא מעט ביקורת כלפי הציונות הדתית, ומה שהוגדר הכישלון החינוכי שלה. נכון, לכל חברה יש שוליים, ואני לא יכול להיות אחראי על השוליים. אין אנרכיסטים בחברה החילונית? החילונים שהולכים לבילעין וזורקים אבנים על חיילי צה"ל, זה אחריות של כל החינוך החילוני? תג מחיר, זה קבוצה קטנטונת של נערים שנפלטו ממערכת החינוך הדתית-לאומית, והם רוצים לעשות את מה שבראש שלהם. איזה חוסר מוסריות זה לבוא ולהלביש את הקבוצה הקיצונית הזאת ולומר שזה צובע את הציונות הדתית כולה. מי שאומר ככה, הוא צריך לקחת בעצמו אחריות על תופעות הרבה יותר קשות והרבה יותר רחבות. אך מפעל המכינות הקדם צבאיות שעליו קיבל הרב סדן את פרס ישראל לא מסתכם בחופשי הכיפה. היום יש יותר מכינות חילוניות מאשר דתיות, ליתר דיוק 28. הסקטור הקיבוצי, הסקטור הדתי, לא כל כך היו מודעים בעצמם כמה משותף יש להם. בדגישים על חינוך, על ערכים, בצורת הערבות ההדדית. אלה ערכים שהם משותפים, בוודאי הנושא של הגישה לציונות, לישראליות. מאז שהדתיים התחילו להגיע לצבא, קורה דבר מופלא. הצבא זה המקום היחידי במדינת ישראל, לשון גולני, החוקים. על קיר הזיכרון במכינה תלויים תמונותיהם של 24 הבוגרים שנפלו במהלך השנים. הסיפורים ושמותיהם של רוי קליין, אימנואל מורנו, והאחרון שבהם הדר גולדין שנהרג במבצע צוק איתן, מספרים את רוח הלחימה של המכינה ונהפכו לסמל בעיני רבים. הרב סדן מדגיש כי פרס ישראל לא ניתן לו, אלא לאלפי בוגרי מפעל המכינות, בהם רבים, שנפלו בקרב. יום הזיכרון זה לא יום אבל לאומי, זה יום של גבורה. הביטוי שהוא כבר הפך לקלישאה, במותם ציוו לנו את החיים, זה לא רק שהם ציוו עלינו שאנחנו נחיה, המסירות נפש שלהם אפשרה לנו לחיות. הם גם לימדו אותנו איך חיים.